טוב, היום נקבע החלטת הממשלה שזה יום אבל לאומי. מסתובבים בקבוצות וואטסאפ איזשהו מאמר של זוהר שמוזכר שם מהאידרה רבה, מהאידרה, איזה 45 אנשים. אז בואו אני אפרש לכם את המאמר של הזוהר, תראו כמה צריך להיזהר בכל מה ששולחים בוואטסאפים. ויהי רצון שזה יהיה לעילוי נשמת הקדושים ולרפואת הפצועים. רבי שמעון היה מלמד שיעור שהיה נקרא אידרה. אז אומר הזוהר ככה, פעם אחת הוא שאל את אליהו, אליהו הנביא, מה היא טעמה לו שכיח מר בקרדות הגליפה דמרה ביום הדילולה? אנחנו שומעים יום הילולה, חושבים זה הילולה של רבי שמעון, אז לא. מסביר המתוק מדבש, מה הטעם שלא היה נמצא אדוני? אליהו הנביא היה רגיל להגיע לשיעור. הוא אומר לו, למה לא הגעת לשיעור הזה? שיעור מאוד מיוחד, שנצטיירו ונחקקו סודות עליונים של הקדוש ברוך הוא ביום ההילולה והשמחה, כי היו שמחים בו כמסוס חתן על כלה על הייחודים שגרמו למעלה. זה לא אחרי שרשב"י נשבע, נפטר. רשב"י היה חי, והוא היה מעביר שיעור, עושה שיעור עם החבר'ה קדישה, והוא שואל את אליהו הנביא, למה כבודו לא הגיע לשיעור שלי היום? אני רגיל שאתה מגיע לשיעור, למה היום לא הגעת? אמר לו אליהו הנביא לרבי שמעון, חייך, חייך רבי, חייך רבי, הוא דיבר לרבי שמעון, כי שבע יומין, שבעה ימים לפני התחלת השיעור שלך, לפני שנכנסתם לדבר הזה שנקרא אידרה, התבררו כמה קודשא בריחו כל עינון דאיתון והשתכחן ימי עד אלו על איתון בבי אידרה דלכון. נבחרו לפני הקדוש ברוך הוא כל אותם המלאכים ונשמות הצדיקים, תראו מי זה רבי שמעון בר יוחאי, שהיה מוסר שיעור, אז גם המלאכים, גם הנשמות של הצדיקים היו יורדים מלמעלה כדי לשמוע את השיעור שלו, ולא היו כולם זכאים, אז היו נבחרים שבוע מראש מי היה צריך להיכנס, ונבחרו, ככה אומר לו אליהו הנביא, נבחרו שבוע לפני מי צריך לרדת לשמוע את סודות התורה מפי רבי שמעון בר יוחאי. ואנה נבינה זימנן תמן, וגם אני הייתי מוזמן בין אותם אנשים שזכו לבוא לשמוע את השיעור שלך, גם אני הייתי בפנים, ולא נעלם ממני עניין ההידרה. ובאינה כמל השתכח אז אמין תמן, וביקשתי מהקדוש ברוך הוא להימצא ולבוא גם בהידרה, שלא תשכחו אותי, אני גם רוצה להימצא בשיעור הזה. אבל אוכדין כתיר בכתפי, אז אמר הקדוש ברוך הוא, על הכתפיים שלך יש שליחות אחרת, יש שליחות אחרת לגמרי, באותו שיעור אתה לא יכול להימצאות. למה? ולא יחילנה, לא יכולתי לבוא. דאו יומה שדרני קודשא בריחו למעבד ניסין לרבי מנון הסבא וחברוי. כי ביום הזה שלח אותי הקדוש ברוך הוא לעשות ניסים למי? לרב הומנה, לרב המנונה וחבריו. מי זה רב המנונה וחבריו שזכה שאליהו הנביא יפספס את השיעור של רבי שמעון בר יוחאי כדי לבוא להציל אותו? אז רב המנונה זה רב המנונה סבא, זה רב המנונה הזקן. יש שניים, יש אחד המורה, זה לא המורה, זה התנה. הוא מופיע בדור השלישי לתנאי בסוף תקופת בית המקדש השני. הוא לא מופיע בכלל, לא במשנה ולא בתלמוד, אבל מופיע הרבה מאוד בספר הזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי מצטט אותו. למה? הוא היה חכם גדול בתורת הסוד. ורבי שמעון בר יוחאי והתלמידים שלו וכל החבורה שלו התייחסו אליו בתור קדוש ועליון וקיבלו ממנו כל מיני דברים הרבה. אחרי מותו המשיכו החכמים ללמוד את התורה שלו, איך הוא היה מתגלה אליהם בצורה חד פעמית בכל מיני התגלויות, ככה מביא הזוהר הקדוש, והם למדו הרבה באמצעות הספר שלו שמכונה ספרה דרב המנונה סבא, שעל זה אמר רבי שמעון בר יוחאי שאם היו יודעים כל המטופשים שהם אומרים שהעולם עגול ועד שהם מוצאים, וזה זה כבר כתוב בספר של הרב אמנון הסבא, שהעולם עגול ויש אנשים למעלה ואנשים למטה, זה ציטוט מספר רב אמנון הסבא. והיו גם כן פוגשים את הבן שלו שנקרא ינוקה, ינוקה של סכנין, והוא גם היה מעביר להם מאמרים של אבא שלו. הוא נולד בבבל ובאיזשהו שלב כלשהו הוא ירד לארץ ישראל עם ה-12 תלמידים שלו וחי שם. הוא היה מבין גדול בתורת הסוד והנסתר, והשם המנונה, למה קראו לו המנונה? המנונה זה נוטריקון של הביטוי נוני ימה, נוני ימה, שמה הפירוש שלו בארמית? זה דגי הים, שהוא היה שט כמו הדגים שבים ששוחים הלוך וחזור למעלה בתורת הסוד. היה גאון עצום ורבי שמעון מאוד מאוד החשיב אותו. דרך אגב, אנחנו לא מניחים תפילין בחול המועד, זה על פי הממרה של הזוהר שהוא ציטט את רב אמנון הסבא. אנחנו אומרים בחג הסוכות לאושפזין, תיכנסו לסוכה על פי ציטוט של רב אמנון הסבא. זה רב אמנון הסבא, אז אותו הלך אליהו הנביא להציל, והוא אומר, הוא אומר ככה, מה קרה איתם? דהתמסרו בארמונה דמלכה, שנמסרו למלכות והיו כלואים בארמון המלך. תפסו אותם, שמו אותם בבית סוהר, רצו להרוג אותם. והרחישינה להו בניסה, ועשיתי להם ניס. דדרימנה להו קוטלה דחלה דמלכה.
לקחתי את ההיכל של המלך, את כותל של המלך, והפלתי על כל השרים. שימו לב עכשיו, ועל ידי זה יצאו וניצלו, והתקטרו בכתרוי, ונקשרו בין קשריו, דהיינו שנשארו אנשים כפותים תחת המפולת. מי? איזה אנשים? אז כותב הזוהר, דמיתו 45 פרדשחי, מתו 45 שרים, לא יהודים, גויים. ככה הציל אותם אליהו הנביא. הוא לקח את הכותל והפיל אותו על 45 הגויים כדי לשחרר את רב המנונה והתלמידים שלו מיד הצורר הזה שרצה, שקלה אותם בארמון שלו ורצה להרוג אותם. אין פה קשר בכלל לא ליהודים ולא לשום דבר. והפיקנה לרב המנונה והוצאתי אותו משם עם החברים שלו מחוס לעיר והוליכנה לאון לבקעת אונו והשתזיבו. וככה הם ניצלו. איך הם ניצלו? איך הגיעו משם לקריאת אונו, לבקעת אונו? עשה להם קפיצת הדרך, עשה להם נס בתוך נס, וזמנינה כמיו, נהמה ומיה, ואני גם הבאתי להם מים, ונתתי להם לחם לשתות, דלא אכלו תלתי ימין, כי לא נתנו להם לאכול שלושה ימים, וכל ההוא יומה, לא בדילנה מניו, וכל היום ההוא שהייתם בעדרה, לא נפרעתי מהם. זאת אומרת, שאין פה עניין ואין פה קישור בכלל לכל ה... זה מאמר של הזוהר, זה נכון. מה ששלחו את התמונות, זה נכון. זה מאמר אמיתי. אבל הפירוש שפירשו אותו הוא פירוש לא נכון בכלל. מסביר המתוק מדבש, זה 45 לא יהודים, זה 45 גויים שמתו, כי הם היו צריכים למות כדי שרב המנון הסבא ינצל. יש אחד מהנערים שנספו, קראו לו ידידיה. זכר צדיק לברכה. אבא שלו דיבר. אבא שלו לשמוע אותו, אתה רוצה לבוא לנחם, ואתה מתנחם בעצמך. אבא שלו איש של אמונה, הוא היה עם הבן שלו והיה עם הבן הזה, הוא אומר עוד 20 שניות גם אני וגם הבן השני שלי לא היינו חיים. הילד הזה הלך קודש, קודש להשם. אז הוא מספר, הוא אומר, שאלו אותו מה אתה אומר? אז הוא אומר, תשמעו רבותיי, אני הייתי בבית חולים זיו כל השבת ואני רואה פלא פלאים שאני לא מכיר. אמרו לו, איזה פלא פלאים? אמר להם, יש שם ערבים, יש שם יהודים, יש שם חסידים, יש שם דתיים, יש שם סרוגים, יש שם כאלה וכאלה וכאלה, וכולם באים ביחד, וכולם מתגייסים, וכולם הכל. אבל איפה זה לפני? למה אנחנו רק בצרה אנחנו ביחד? למה אנחנו לא יכולים לשמוח ביחד? למה רק בצרות אנחנו יכולים להיות ביחד? על זה אמר הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לישראל לשעבר. הוא אמר משפט שהוא מצמרר, הוא אמר את זה באחד מימות השואה, הוא אומר את זה, הוא מזכיר את זה כל הזמן. הוא אומר, מתו שישה מיליון יהודים קדושי עליון, והרבה פעמים אנחנו מוצאים את היהודים מוסרים על נפשם. אבל למה אנחנו צריכים למות ביחד? למה אנחנו לא יכולים לחיות ביחד? לחיות ביחד, כל אחד עם הכיפה שלו, כל אחד עם הלבוש שלו, ולקבל אחד את השני באהבת ישראל אמיתית, בלי בחינות ובלי אינטראקציות ובלי שום דבר. לכן אומר הרב לאו, אנחנו צריכים לעשות, הקדוש ברוך הוא עשה דבר כזה, אנחנו צריכים לעשות שינוי בדיסקט שלנו. אנחנו צריכים לשנות את הדיסק שלנו. איך אנחנו בעזרת השם נוכל לחיות באהבה ואחווה ושלום ורעות. כולנו ביחד ולשמוח ביחד, שלא נצטרך לצרות האלה כדי להתאחד, כדי שנצטרך בעזרת השם לשמחות כדי להתאחד. אמן, חזק וברוך.